למה לדבר? אפשר לראות מכל הסיפורים שאני מספר, שאני באופן יחסי היה לי שירות, אני קורא לזה מוגן. כי במחצית הראשונה של השירות שלי, שהייתי חייל סדיר, אז במהלך המחצית הראשונה התחילה האינתיפאדה השנייה, ואיך שזה נהיה נורא, אני הלכתי לפיקוד ועברתי לגזרות אחרות, ולא היה לי מגע יותר עם אוכלוסייה הפלסטינאית אחד על אחד. אז מה כל כך דחוף לי? כי אני, מהניסיון שלי, מהתקשורת שלי עם אנשים בישראל, אני חושב שרוב האנשים מבינים אינטלקטואלית שיש חיילים על אוכלוסייה אזרחית, ושאוכלוסייה אזרחית אין לה לתת, אין לה למי לתת דין, אבל הם לא מבינים את המכניזם שחיילים צריכים להיות שליטים על אוכלוסייה אזרחית. הם לא מבינים את הקוצר יכולת של חיילים מתוך השיטה של חיילות לתקשר עם אוכלוסייה אזרחית, והם לא מבינים את הקוצר תוחלת או את החוסר יכולת של אוכלוסייה אזרחית לקבול, להציג את הצד שלה, אין לה עם מי לדבר. זאת אומרת, השוטר הוא גם השופט, הוא גם התליין, הוא גם המערער. אם פלסטיני וחייל יש להם חיכוך, אז החייל הוא גם זה שיפגע בו, גם זה שהוא אמור להתלונן אליו, החייל בגדול, חייל אחרי זה עולה למעלה. החייל זה גם זה שיפגע בו, גם זה שהוא אמור להתלונן אליו, גם זה שאמור לפסוק ביניהם, וגם זה שכאילו אמור לפצות אותו. זה כולם אותו אדם, אותה יחידה, אותה קבוצה. וזה משאיר את הפלסטינאים נתונים לרחמי ולמוסר האנשים שהם פוגשים בהם. וזה שם את האנשים שהם פוגשים בהם בסיטואציה מאוד שמאתגרת אותם. עובדה שמספיק אנשים עשו שירות והקימו את שוברים שתיקה בגלל שהם מרגישים שהם צריכים לבטא את זה. את הדברים שהם עשו והם חושבים שהם מאוד לא לגיטימיים. אז בגלל זה אני מדבר, כדי לאבות את סך הידע שאזרחים רגילים בישראל יכולים לגשת אליו, והם יכולים, הנה, אני זמין, אפשר למצוא אותי, ואני אומר שזה מה שקרה לי, וזה לא מישהו באקראי. לא, אפשר למצוא אותי, אני בן אדם אמיתי, וזה מה שקרה לי, ואני עוד חושב, אני טוען שאני הקצה של הקרחון, אני אחד הסיפורים הרכים, היפים. ממני זה רק מחמיר ומחמיר מאוד. אבל אני בן אדם אמיתי, וזה מה שקרה לי.